שומר מקום. הלו, נראה לי נפל לך חלק מהמנה. כל המנות היוקרתיות האלה אין מה לאכול. מקווה שיהיה לפחות איזה קיגל בבר וסמכים. איזה חתונה, אה? מעניין, מאיפה לקליין יש כל כך הרבה כסף להשקיע ככה? ולתרום לבית הכנסת הוא לא יכול. אפילו לקנות אגבה הוא מתקמצן. אפילו מה? לקנות אגבה הוא לא קונה. תראה כמה הוא בזבז על פרחים. רק זה אלפי שקלים. לפח. באמת בזבוז. בחתונה שלי הלכנו להצטלם בגינה, חזרתי עם חבילה יפהפייה. חזרת מה? חזרתי עם פרחים. ולמה הוא צריך 20 צלמים? זה כבר לא נראה כמו חתונה, זה נראה כמו מסיבת עיתונאים. רחפן. גם בחתונה שלך היה רחפן גדול. לא שכחת את הטבעת בבית? הוא גם השקיע בתזמורת רציני. איפה הכסף? הסבא. הוא יושב טוב, כנראה שהוא... מי? סבא של קליין? קמצן פולקי. אמרתי סבא של קליין, קמצן פולקי. אולי למשפחת קליין אין סבא עשיר, אבל יש להם בנק שמבין אותם מצוין. בנק מרקנטיל מציע לכם הלוואה מותאמת אישית בריבית אטרקטיבית. לפרטים חייגו כוכבית 5600. מבינים אותך מצוין? מרקנטיל. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלול לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. העמדת האשראי ותנאיו כפופה לשיקול דעתו הבלעדי של הבנק. הרחפן נתקע בחתן!